שלום לך, עורך הדין שפטל, יורם שפטל, שלום לך. שלום וברכה, אלעזר שטורן. יורם, ממך אני לא מצפה לזאת. שטורן זו ההגייה, נאמר, החרדית. הם כותבים שטורן, הם כותבים את זה עם עין גם. היידישאית. ביידיש שטורם זה שערה. טוב, ידידי היקר, לפני שהייתה יידיש, הייתה גרמנית, מה אפשר לעשות? וזו מילה גרמנית, וגם רוסית, אגב, אתה גם יודע רוסית. בקיצור, זה שטורם, כמו שטורם ונדרנג פריודה, זה ממך אני מצפה, ובוא נעזוב את השם שלי. גדלתי בישראל בשנות ה-90. תמיד ידעתי שהעמדות שלי, עמדות של ימין, לאומי, דורשות שכנוע, נימוק והוכחה כדי לנהל שיח. הכרתי והעמקתי בדעות של הצד שמנגד מתוך מתן כבוד. מהר מאוד הבנתי שהאנשים שעמדו בצד שכנגד לא הכירו בלגיטימיות של העמדות שלי. היום, 30 שנה אחרי, בצד השני הדברים לא רק שלא השתנו, הם הפכו גרועים הרבה יותר. הרטוריקה הפטרונית, האדנותית, הפכה למרד אלים, מסוכן, שהוביל אותנו ואפשר את טבח שמחת תורה. אנחנו בערוץ טוב החלטנו להחליף את השיח המכיל והסבלני של הימין בשיח של הובלה והנהגה. רגשי הנחיתות של המחנה הלאומי חייבים להיפסק. במועדון היחידה אנחנו בונים את הקבוצה שתוביל את חילופי האליטות ההכרחית בתקופה הקרובה. אז הצטרפו גם אתם ליחידה ותוכלו גם לתמוך ולחזק את הפעילות של ערוץ טוב וגם לקחת חלק בקבוצה איכותית שתיפגש בקביעות ותבנה שיח חדש בחברה הישראלית ותוביל אותנו לעתיד טוב יותר. אני רוצה לדון איתך במעשיה של הפצ"רית לגבי הלוחמים, לוחמי צה"ל, אלה ששומרים על אסירי הנוח'בה, וכל ההתרחשות מסביב לפרשה הזאת. אני אציג, נקרא לזה, תחילת האופוזית של משהו שאתה ודאי לא מסכים איתו. שמע, ראיתי אתמול בערב את הסרטון שהוקרן בערוץ 12, אני לא יודע מה קורה בערוצים אחרים, הוקרן, לא הוקרן, אין לי מושג. ותשמע, זה לא כל כך סימפטי לראות את זה. עכשיו, בנקודה הזאת תמשיך אתה. טוב, אני לא ראיתי את הסרטון, לא בערוץ 12 ולא בשום מקום אחר, וקשה לי מאוד מאוד להתייחס, מבלי באמת צד צילו של מושג, מה רואים בסרטון. דרך אגב, פרסום הסרטון הזה מלמד, שאו שיש חוקרים בפצ"ריה, או שיש תובעים, פרקליטים בפצ"ריה, שעברו לכאורה עבירה פלילית, בכך שהדליפו את הסרטון הזה, שהוא חומר חקירה, שאין בשום פנים ואופן, עד שהחקירה לא הסתיימה, להדליף אותו לגורם כלשהו בלתי מוסמך, ולצורך העניין הזה, ארגון המחבלים התקשורתי 12 איננו גורם מוסמך. אז זה אני יכול לומר בלי לראות את הסרטון. אבל מאוד מאוד קשה לי שפטל, לפני שאתה ממשיך, שרואים בסרטון שלא ראיתי. אוקיי, לפני שאתה ממשיך הלאה, ואני לא אתאר לך מה יש בסרטון, בסדר. אני, כשראיתי את הסרטון, התפלאתי מאוד מאוד. לא היה ברור לי מי הדליף. אני מבין שאתה מנחש שזה הגיע מחוגי הפרקליטות הצבאית, אני אינני יודע. אבל אני שואל שאלה אחרת. לא, זה לא ניחוש. משום שבשלב הזה, רגע, אלעזר, שנייה. זה לא ניחוש. זה קביעת עובדה מוחלטת. משום שבשלב הזה, לסנגורים אין חומר ראיות. תשמע, אני רוצה לחדד כאן משהו, זה מה שהתחלתי לשאול אותך. אתה יכול להסביר לי למה הצנזורה התירה לפרסם את הסרטון הזה? זה שאלה ראויה בפני עצמה. שוב, לדעתי, מעבר לסדרה שלמה של חטאים ברמה פלילית, החטא הזה, אתה יכול להסביר לי את הצנזורה, למה היא לא צנזרה, למה היא לא אסרה את הפרסום? שמע, מאיפה שזה הגיע, איננו יודעים. אני עמדתי בדיוק להסביר את זה, משום שכל ההליך הזה, לעניות דעתי, נועד להגן על הדגנרלים של המטכ"ל, מפני חשבון הלוחמים שבשטח. ולכן ההליך כולו קיים,
ולכן הצנזור לא צנזר, אפילו שהוא קיים בדיוק כדי לצנזר קטע כזה, שגם עצם העובדה שהוא הגיע לידיים הטמעות של ערוץ 12, היא עבירה פלילית לכאורה של המדליף, בין אם זה חוקר, בין אם זה פרקליט. כלומר, יש פה שני חטא ההדלפה וחטא הצנזור. אציין בפניך שהיום הוגשה תלונה, נדמה לי 2 תלונות, לרשות השנייה על עצם השידור של הסרטון הזה, שאם אני מבין נכונה, הוא מורכב משני חלקים, כלומר, אתה ממש רואה שמישהו הלך ואיבד את הדבר הזה. איבד אותו ואיבד אותו. ומכאן השאלה... כמו כל חומר ראיות שהפרקליטות מדליפה לכתבלבי החסר שלה, הפרוסים ברשת עבה מאוד, 12, 13 ואפילו במידה מסוימת ב-11, תמיד החומרים הללו הם מעוותים עד כדי רמייה, ואני לא אתפלא אם הסרטון כמו שהוצג בארגון המחבלים התקשורתי 12, הוא סילוף אחד גדול של המציאות כמות שהיא. אני לא קובע את זה, אני אומר, אם זה יוכח ויובהר, אני הבן אדם האחרון עלי אדמות, שפול מהכיסא מתדהמה. הכיצד זה ייתכן שארגון המחבלים ערוץ 12, המחבלים התקשורתי, ערוץ 12, מסלף ביודעין עובדות. זה המקצוע שלו, ראה את ההדלפות הבזויות שלו, המתועבות שלו, לכל אורך החקירות ועד להגשת כתב אישום נגד נתניהו. אני רוצה לסכם את דבריך בנקודה הזאת, כי אמרת דבר מאוד, הייתי אומר, מפתיע. אתה אומר שכל התהליך כולו נועד להגן על אי אלו אישים בצמרת צה"ל, ולכן כל הצעדים אלה נעשים כאיזה מין תעלול, הנה אנחנו בסדר, מעמידים לדין וחוקרים, וכך גם הסרטון בא באותה מגמה. זה מה שאתה אומר. ולכן זה גם מעשה מושחת. לכן זה שחיתות נוראה, להתעלל, להקריב, לעצור, לנסות לאסור, להאשים וכולי, חיילים מן השורה, כדי להציל את אורם של הדגנרלים שלנו. גדלתי בישראל בשנות ה-90. תמיד ידעתי שהעמדות שלי, עמדות של ימין, לאומי, דורשות שכנוע, נימוק והוכחה כדי לנהל שיח. הכרתי והעמקתי בדעות של הצד שמנגד מתוך מתן כבוד. מהר מאוד הבנתי שהאנשים שעמדו בצד שכנגד לא הכירו בלגיטימיות של העמדות שלי. היום, 30 שנה אחרי, בצד השני הדברים לא רק שלא השתנו, הם הפכו גרועים הרבה יותר. הרטוריקה הפטרונית, האדנותית, הפכה למרד אלים, מסוכן, שהוביל אותנו ואפשר את טבח שמחת תורה. אנחנו בערוץ טוב החלטנו להחליף את השיח המכיל והסבלני של הימין בשיח של הובלה והנהגה. רגשי הנחיתות של המחנה הלאומי חייבים להיפסק. במועדון היחידה אנחנו בונים את הקבוצה שתוביל את חילופי האליטות ההכרחית בתקופה הקרובה. אז הצטרפו גם אתם ליחידה ותוכלו גם לתמוך ולחזק את הפעילות של ערוץ טוב, וגם לקחת חלק בקבוצה איכותית שתיפגש בקביעות ותבנה שיח חדש בחברה הישראלית ותוביל אותנו לעתיד טוב יותר.